שלום אנשים, וכאן בפרק של רועי איימן. אז בפעם מיקמק, אז בואו נתחיל. שרה פטיפלורה. הנה עכשיו תראו את הפריטים שלי שיש לי במיקמק שלי. דרגה 9, כמה כסף תראו, מנוי, ואני בקבוצת כדורגל. שלוש מאות 99 פרטים. אז כמו שאמרתי, יש לי 399 פרטים, מנוי, קבוצת כדורגל, רמה 9, הרבה מאוד כסף. עכשיו אני אומר לכם כל הפרטים שלי. אז כמו שאמרתי, יש לי מנוי, 399 פריטים, הרבה כסף, רמה 9, אני בקבוצת כדורגל, 543. תירשמו לערוץ שלי, תנו לייק, סאב ותגובה, והתבלבלתי לגמרי, אבל בקיצור, בעברית, תנו לייק, תגובה, תירשמו לערוץ. באנגלית, תנו סאב, לייק וסאבסקרייב. אז זהו, עכשיו אני אראה לכם את הבית שלי. כן. הנה אני גר ביחדה הזאת פה, שרשום יחדה של טאיות. הנה יש לי שתי מיקמקים, הנה מונדומן, והנה, רגע, איפה ברחתי? והנה, מחר, עוד מה? רציתי לקרוא לו אוקיי. בואו נראה אם זה שמר. אוקיי, לא משנה. אוקיי. זה מה שיש לי, רגע, זה מה שיש לי פה.
את מלך הפרסים. יש לי פה גם מגלשות מים בעולם הזה. עכשיו, אוי שיט, למה נכנסתי לנו? אוקיי, רגע. בעולם הזה יש לי כזה של ריקודים וזהו, למרות שזה מראה דברים אחרים. תראו, זה מראה דברים אחרים. פה יש לי מזרקה, עמוד אש, בריכה. מסוכה קטנה עם תראו בצד ליד הבריכה. יש לי פה כמו מגרש סקייטבורד וזהו. אני אראה לכם את הקסמים שלי. הנה הקסמים שלי. אני אראה לכם את ההישגים. עוד 200 הישגים ואני מגיע דרגה 10. אני אראה לכם את כל החברים שלי. הנה. יש לי 7 שורות של חברים. וזהו, תודה שצפיתם. ביי.